שלום כולם. פה רועי, אורי, אדר מאיירון מובס, ואנחנו עושים סרטון פתיחה. זה קול מיינר 22. אדר, כן, אבל הוא גם איתנו. כן, אדר, תגיד שלום. אדר. שלום! אורי. שלום! לרוב אני אצלם, אבל עכשיו בגלל שהם טיפה חוצים... לא תמיד, תלוי מי יצלם, כאילו תלוי של מי הסדרה שתהיה. אנחנו לא כולם כרגע, יש עוד... בלי ספוילרים, רועי בלי ספוילרים, בוא למים. בלי ספוילר, אני לא יכולה להרוג אותך. רועי, תלחץ על הלוחית לחץ ותן לנו להיכנס. אני יודע, בואו. אני היחיד שלקחתי לפידים ואוכל. אנחנו הולכים לחצוב קצת דיימון, אנחנו רוצים דיימון, מאוד. חפשי. אתם יכולים לשים את הארמו. אדם החנפן הזה עם פול דיימונד, אנחנו... אני לא חנפן, הוא... טוב, לא חנפן, אבל מבקש מאנשים דיימונדס. מה הבעיה? הוא היה לו בית מבלוקים של דיימונד. נו, הגיוני. יש רק, לי אין דיימונד. אנחנו לא הרכב המלא כרגע, חסר לנו שתי אם מישהו אנשים. יצטרך עוד מקושים, שיבקש ממני, יש לי טונות. בכלל אנחנו מצלמים על הרבה דברים, אנחנו מצלמים על גיימינג, על גיימינג במיוחד, האמת. עכשיו זה סורווייבל בשרת לא הכי מוכר, אבל עדיין זה שרת איך טוב. קוראים לשרת אדר? דיימונד קראפט. יותר מזה לא נגלה. אני אשים את האייק. אנחנו לא מגלים על משהו. אוקיי, בואו נחצוב פה כי זה איפה אתה? 10. אני פה. בואו נחצוב תקשיבו, בואו נחצוב בדרגה הזאת, כי זה level 10. זה כאילו איפה? בגובה של 10. איפה אתה? איפה אתה, אדר? אני... שם. הנה אתה. מצאת אותי? כן. אוקיי, רועי, נתקעת, אתה צריך... אני עושה עיגולים. אני עושה עיגולים. כן, גם רועי, לאן אתה הולך? בוא לפה. לשם. אתם הולכים. פה. בואו לפה בדרגה הזאת, זה 10, ב-10 חופרים כל 4 בלוקים, זה השיטה הכי טובה, 1, 2, 3, 4, כאן, מישהו מתחיל פה, מי שמתחיל שיתחיל. אני התחלתי פה. אני כבר התחלתי. אני כאן. אוי, שיט, אין לי טורצ'ים, תביאו לי. יש לי, בוא אליי. יש לי 60 טורצ'ים. לא, זה אורי, איפה אתה? אני פה לידך, אתה היית לידי. תביא. רועי, תביא. שימו לב, אוקיי. תודה רבה. אתם משאירים לי 60 טורצ'ים לעצמי. יש לי עוד מלא טוב. לא. אפילו לא לקחתי אותם. אורי, תביא לי גם. לבה. אורי, הוא הביא לי רק 8, תביא לי גם. לבה, יש פה לבה. אם תביא לי תצטרך גם. חודש... לי אין עליי כל כך הרבה. יופי. לבה. היי, לבה. עכשיו יש עליי 45. אוי, שיט. אני שנייה עולה למעלה. למה? כי היי, עוד... שיט, לבה, נשרף. עוד 5 מכות נגמר לי הפיקקס. אני נשרף, אחי, אני בא להצטרף איתך. סוז. יש פה יותר מדי לבה איפה נכון אחי שהדר הלך אחרי נראה לי שכדאי להחליף מקום. וואו, רועי, נכון אתמול אחרי שסיימנו קצת לשחק, אחרי שהדר הלך, אתה הרבצת לי, אחרי זה החזרתי לך, אחרי זה ניסית להרוג אותי והרגתי אותך. מה? לא ניסיתי להרוג אותך. סתם התחלתי להרביץ לך, כאילו, הרבצת לך, אבל... ניסיתי כאילו להרוג אותך, אבל לא משהו מיוחד. אורי, יש כאן מלא לבה. אתה הולך לכיוון הזה. נו מה, אתה אידיוט? לא יודע, אני כל הזמן הולך לכיוון עיוור, לא קולט שיש שם, כאילו... איירון, מצאתי איירון. אנחנו רק 3. מצאתי לא. כן, נכון. יש לי איירון. כאילו, זה לא שאין לי עוד סטאק בבית, אבל אין... יאללה, אני מתחיל לחצוב. מצאתי דיימונדס, זה עוזר? לא. איפה? שקר. נכון, לא באמת מצאתי. לא איירון! הוא מצא איירון. זה לא שאתה מצאת את אני זה אחזור לפני אותו עם שנייה. המקוש מדיימונד שלי. אני גם מצאתי. הנה אתה. אורי, עברת אותי בהרבה תכלס. תתחיל לחצוב מהר מקוש מאיירון. מקוש מדיימונד. מה? איירון. לא, אורי, אל תבזבז את המקוש מדיימונד. תישאר עם מקוש מאיירון. נו.
ונשבר לו נראה לי המקוש. מסטון. אוקיי. אין רוצה לי, יש לי- אין לי, בקושי יש לי איירון, אז אני משתמש במקושים מאבן. כן, כן, גם אני. זה לא זה שאין לי איירון, זה שאני מעדיף. רדסטון. אבל דברים כמו דיימונדס וזה, אני חייב לחצוב עם מקוש מדיימונד. שנייה אחת אני הולך. אוקיי, חזרתי. סתם שתדע, אתה עם פייסקאם. רגע, רואים את זה בסרטון? את מה? כן. את הפייסקים שלי. לא, כן. לא. שמת אני את לא זה? לפיס. חזרתי למקום עם לבה. נראה לי שאנחנו מוקפים בלבה. שנייה, אני רגע. גולד! אנחנו מוקפים בלבה. תדעו? יש, אני יכול להכין לי גולדן אפל. גולדן אפל. למה? כי יש לך גולד? יש לי יש. מלא גולד. ויש לי גם 3 כן, תפוחים. גם לי יש מלא גולד. אבל גולד זה הדבר הכי טוב בעולם. נכון, אני יכול להכין בלוק אוף גולד. אנחנו יכולים להכין מלא בלוק אוף אני פה. רדסטון. רגע, זה הדר. כן. אורי, איפה אתה? שיט, אני שומע לבה ממש קרוב אליי. כן, אני אמר לך להפסיק לחצוב כי יש שם לבה. שיט. הנה אתה. שלום אורי! כמה אני מוריד לך במכה? רגע. תביא לי לב וחצי לב. סליחה על הרעשים. זהו. אתה מביא לי משהו בסביבות הלב וחצי לב. הרבה. רגע, זה הרבה למקש כמה לבבות יש לך? עכשיו יש לי 3.5. קול. אין פה דברים! יש פה קול. חוץ אין מזה, פה אין פה מערות, דברים. אתה מתכוון לומר. מערות? פחות היה אכפת לי. אין פה דיימונד. נכון. היי, רדסטון מצאתי גם. בסדר, רדסטון יש פה מלא, אבל הדר זה כי אתה קרוב ללבה. איך נראה אתה לי. יודע? איך אתה כי יודע? אני כבר חפרתי בכיוון הזה ויש שם לבה בסוף. אז אני אהיה זהיר. אנחנו לא היחידים בשרת. נו, אמרתי את זה כבר מקודם. יש פה חצץ. אורי, אנחנו לא היחידים בשרת. נכון, עכשיו מונקי משהו. וונגי, תגדיש. איזה גאונות אני. הדר, הגעת כבר ללבה? לא. אורי, איפה אתה? נראה לי ליד מערת מפלצות כי אני שומע אנדרמן. איפה? אתה רוצה לעשות אליי... הנה, אני רואה את השמות שלכם. איפה? אני ראיתי את השם שלך מקודם, אבל איפה הוא עכשיו? איזה כיף להשתמש באופטיפיין. הנה אתה. אני מסתכל עליך מקרוב עם אופטיפיין. אני... כן, אני אורי, אשמח. גם אני. תסתכלי על הפנים. לא שומע. מה? אני לא שומע. לא שומע מפלצות כאילו, אני רוצה ללכת אליהם. אם יש שם, אז יכול להיות שיש שם מנהרה. נו, זה מה שאני... שנייה, אנחנו מצביעים במרחק של בלוק. הגעתי לאיירון. אני לא מאמין, מצאתי איירון. צריך לשים יש על לי זה שיר. סטאק ורבע צריך של... לעשות על זה שיר. מצאתי לא, לא אתה כבר, אבל יש לי סטאק ב-25. וזה של ממש רצח. כל כך טוב. מאוד. אוף. רגע, אורי, איפה הלבה שהגעת אליה? לא הגעתי לשום לבה. עוד לא הגעת אליה. וואו, אני שומע אנדרמן. הנה לבה. בא לי לבדוק אם... זה מנהרת לבה. זומבי אני שומע. אני באה אליכם. מי נמצא איתך בחדר, אורי? וואו, אני מוצא מלא רדסטון. ואני לא מוצא איירון או דיימונד. לאיפה הגעת? וואלה, הוא פה. שיט. עכשיו צריך לחצוב עם איירון. היי, הדר, הנה אתה. הגעתי ללבה. זה מערה, זה לא לבה, זה מערה. אני יודע, בדיוק אמרתי את זה. זה באמת מערה. אני עולה למעלה. יש פה מלא לפיס. שלי!
שלי! בסדר, יש לי 59 לפיס. יש לי סטאק ועוד 5 של אפי. איירון! שקט. רועי, חזרת לצלם? עכשיו. נראה לי שמישהו כבר פאק קריפר. קריפר. זה יודעים מה? רגע! אולי נכין פורטל לנדר שנגיע למקום שונה לגמרי? אורי, שיט. איירון, שלי. שומע סקלטון ואני עוקב אחריך. אורי, אולי נעשה TPR בנדר, ואז זה יעשה לנו אולי איזה... לא, זה לא, אני בדקתי, זה עושה TPR לפה איפשהו. לאזורים פה. נראה לך שלא בדקתי. כן. הייתי בנדר כל כך הרבה זמן ושיומם לי. אופה. איירון. נתתי איירון. למה? תביא לי פול דיימונד. סיכמנו שרבים קודם לי. תראה את עצמך. אתה עם משהו... סליחה על הרעשים, סליחה באמת על הרעשים, פשוט... יש פה אינומן. אח שלי... אל תסתכל עליו, אל תסתכל עליי. אוי, אמרתי לך לא להסתכל בעיניים. אבל הרבצתי לו. איזה... אני אוהב להרביץ לאנדרמנים ולהרוג אותם. אני אוהב להרביץ... אתמול נהרגתי כל כך הרבה פעמים מאנדרמנים. יאללה, לדחוף את הדר ללבה. חסר לך. זהו, דחפתו. טמבל. זוזו. או, סליחה. אורי, היי, אל תרביץ לי, נתת תרביץ רעיון. לי הדר אם אתה רוצה. עד שם מטומטם. סתם. די, אתם תדחפו אותי ללבה. בוא נדחוף בדיוק. אותו ללבה. וואו. לא, די, אני עומד למות, אני לב וחצי. רועי. די, נו, דווקא באמצע צילום אתה חייב. אני מצלם, זה קורה הרבה פעמים. בוא, תהרוג אותי. לא, אין לי כוח. וואו. אולי אני אתן לך מכה. רגע, עזוב, זה שלי. רועי, די, תעוף מפה. לא רוצה. הנה הוא. הנה. בוא. אל תהרוג אותי. זר, תהרוג אותי, אני אוהב אותך. שאני מצטער על הרעשים שבאים מהבית שלי. הוא מתוודה בזה. יאללה, לאיפה היי, הולכים? תסתכל עליי. רואים אותי ביוטיוב. אתה הרבצת לי? אתה ניסית להרביץ לי לי? חצי מהארמור. אופס. גם אתה לי. וואו, יש לי חרב קטלנית. אתה יודע שבכלל הדר הביא לך את החרב המשומשת שלו? לא, אחי. שעם כיסוף שבכלל לא עוזר? אחי, לא, אני ממש. הבאתי לו את החרב והוא החזיר לי אותה. תביא לי את החרב ואני אראה איזה כיסוף. גם... אורי, אתה רוצה לראות שגם לי יש חרב כזאת? יש לי כישוף פרוקי רגליים 2. מה זה אומר? זה טוב רק נגד הכרישים. אורי, אתה זוכר שלי היה פרוקי רגליים אחד? כן? הנה הוא אצלי ביד. עכשיו. לי תביא. יש פרוקי רגליים 2. אבל אתה מחזיר לי אותו. כן. והוא לקח אותו. זה לא ליאורדאי, שכנו 2. לא, סליחה. אני אזרוק לך את לא ליאורדאי 2 ללבה. סתם כך. רועי, תביא עכביש, לי. אתה עכביש! מה? מה? מה עשית? קח, חזרה. לא לי, תרביץ לו. תביא את החרב, רועי. חכה, אתה רוצה זה אותה? החרב שלי. זאת. אני מביא לך, קח. חכה, היא אני אצלי, לא אחי. יכול החרב אצלי כרגע. תעשה לי... החרב... שתי החרבות תביאו לי אותה. הנה. פה שנייה. שתי החרבות אצל רועי, תבקש אליי טיפי. שנייה, לא מגיב לי. יש פה אחת של פרוקי רגליים 1 ואחת של פרוקי רגליים 2. שלי זה תאכל הפרוקי אחד רגליים של אחד. פרוקי רגליים 1 ותאכל לכם לך פרוקי רגליים 3. מה, כאילו אם הוא משלב את שתיהם? אם אתה משלם שתי פרוקי רגליים 2 זה... רגע, רואים אותי בפייסקאם? לא, אבל רועי, אחד מהם שלי. שתיהם נראה לי שלך, אורית זרק לי את שתיהם. לא, אורית זרקתי זרק לך רק שתיים. אחת. אורית זרק לי 2. זרקתי לך זה שהוא הביא לי. אורית זרקת לי 2. אחת עם פרוקי רגליים 1 ואחת עם פרוקי רגליים 2. לא, רועי, שתיים שלך.
רועי, הפרוקי רגליים 2 הם שלך ויש לך עוד אחד. לא, זאת שלי. הפרוקי רגליים 2 הם לא שלי. הפרוקי רגליים 2 הם שלך. הפרוקי רגליים... לא, יש לי עוד פרוקי רגליים. זאת שאני תביא לי מחזיק. אחד. תפסיקו כבר! רועי, אוקיי, אחד שלי. אבל יש עליי 3 חרבות, אוקיי? נו, תביא לי את שתיהם חוץ הנה, קח. מהפרוקי רגליים זה. זה השתיים שאני קיבלתי. שנייה, אני צריך לאכול. לא, רועי, זה שלך, תביא לי את השלישית. זאת רועי, שלי. זאת שאני מחזיק שלי. לא, רועי. כן. אני אומר לך, זאת שלך. נכון. מחזיק הנה. שלי. אופס. קוראים לה גם לול. You are die. לול. זה לכתוב למונקי death. לכתוב למונקי death we are recording. כן? שנייה. לכתוב לו את זה? לא. מי הרביץ לי? חכה לי. לא, אל תרביץ. אל למי תרביץ. אתה אומר אל תרביץ? תיזהר. למי אתה אומר? סליחה. זהר אתה חצוף. מאיים עליי עם חרב, אני מאיים עליי עם קשת. גם לי יש. אורי, לי חסר לך. שפט. כן, חסר לך. אני לא רוצה להרביץ לך. יודעים מה? אני משתיק את המיקרופון, אני מדבר בצ'אט. הלכתי לשנייה. אמרנו וחזר. רגע, רועי, מי דיבר? אמא שלי. עצרתי וחזרתי. ואני יוצר עוד פעם הודעה. אוקיי, למה חזרתי. הרבצת לי, אורי? איפה אתם? למה אתם יורדים למטה? שלי. למה אתם יורדים למטה? היי דודס. למה אתם יורדים שכבה למטה? מספר 2. אדם, למה אדם, מה? תסתכל עלינו. מה? תנו לי לצאת! כלום, שכל הבלוקים הראשונים שלנו. חכה, אל תעשו. תן לי! אני... כולו 22. אתה סתם. אני פשוט יצאתי, אני לא יודע מה איתך. לא, נראה לי שמעו אותו בסרטון. סליחה על כל הרעשים, אני מצטער פשוט הנה עכשיו, יש, עכשיו אח שלי, הוא יצא מהבית, אז עכשיו אני לבד. נכנס עוד מישהו. לשרת. אוקיי, רגע, מה עושים? בא לי לעשות משהו מעניין. בואו נעשה TPR, הדר עושה TPR וכולנו מגיעים לאיפשהו. אני עשיתי TPR. אוקיי. הגעתי לאזור של דארק ווד. אני בא. כן. אני מטומטם. למה, מה עשית? השתגרתי. אתה דפוק. טוב, אני אעשה TPR, עזבו. אוקיי. הגעתי למדבר ויש פה לידי לאבא. לא עוזר, אני עושה TPR. לא, חכו, אולי ימצא שם. אני בסוואנה. אדר, אל תעשה לך פיפי, תאשר לי. אני בסוואנה ואני ליד עיר. יש פה מפלצות ואני לא יכול עכשיו. אני ליד עיר. אתה פול דיימונד. כן. עדיין, יש פה מלא. אז תרוץ שנייה, תחסום את עצמך בבלוקים וזהו. טוב, אורי, אתה בא לעזור לי. כן. אני ליד עיר. מה? אני ליד עיר. העיר שלנו או עיר אחרת? עיר אחרת. כבר הייתי מלא עירים. יש שם חיטה קדושה. תקדיש. הרגתי זומבי עם שריון מגול. לקחתי חיטה קדושה. ועוד כל מיני דברים. אני לוקח מלא טפודיידו. נראה לי שמישהו... אני לוקח אותם למישהו כאילו, את זה אני יודע. יש פה זומבי קטן. הזומבים הקטנים הכי רעים. נכון. הם הכי מהירים גם, והם יכולים כן. לעבור בלוק אחד. הם גם מורידים לב וחצי, אתה יודע.
תלוי, אם אתה בלי כלום הם מורידים לב וחצי. יש פה אנדרמן, אל תסתכלו בעיניים. אני לא נמצא. מישהו יעשה... רגע, אני אעשה טיפי אליך. שיט, סקלטון. אין לי זמן לשים את האף שלי, אני תעשה, טיפי והשם שלך. אוקיי, מספיק, מעולה. מה עשיתי? תאשר לי. רועי, הייתי ממש ליד, יש פה סוואנה. הרגתי זומבי בשתי מכות. לא, הרגתי אותו, הוא חטף... מה עזרנו? אתה עדיין מצלם? אבוי! וואו! שתי קריפרים התפוצצו באותו זמן. שיט, עוד אחד התפוצץ. יש פה... וואו. עזבו. פה בורח וגורם חבר לי קוראים לזה באמצע סרטון. ולאמור להישבר. חזרנו. יש לי מנהרה כאן, יש לי מנהרה פה, יש לי מנהרה. שיט, אני עוד הרבה אוכל. נו, אדר, תאשר את הטיפי. אתה עדיין מצלם, רועי? כן. אאו. רגע, אדר מחובר? מה קרה לאדר? תעצור ונחזור שזה. עצרנו. עצרתי. עצרנו, אנחנו עוצרים ועוד שנייה שאתה לחזור, נבין מה קרה. חזרנו. כי אורי אמר כמה דברים שהוא לא היה אמור להגיד. נכון. אני אומר... אורי, אדר התנתק משום מה מהאינטרנט, כאילו מה זה התנתק? כנראה שיש לו הפסקת חשמל או משהו בסגנון, כי הוא לא מחובר, לא לסקייפ ולא לשרת, והוא כאילו פתאום מתנתק מהאינטרנט. זה נקודות של ארנבים, אבל לא אכפת לי. מה? אין לי הרבה אוכל. לי יש. רגע. כשהדר יחזור, אנחנו יכול להיות נעצור. אני צריך אוכל. יש לי, קח. אוכל. כמה? הרבה? רגע, אני אזרוק לך. לא, יש לי רק אחד. קח אבל. מספיק טוב, יש לי עוד 5 רוטן פלש, 6 תפוחי אדמה לא מבושלים, שזה בקושי. יש לי תפוחי, יש לי סטאק ומשהו, יש 2 סטאקים ומשהו. קח את התפוחי אדמה האלה. אוקיי, זה מספיק טוב. רגע, זה בקטנה. לא, חכה. גנבתי אותם למישהו. חכה פה, רועי, אוקיי? מחכה, כי... ומתי, שמי עם חטיבי, אני הולך גם להביא אוכל וגם לעשות משהו קטן. אז תזכיר לי איך כותבים את לאשר. תביא אוכל ותביא... לא, תביא אוכל. רגע, אני עושה משהו. אוכל. טוב. אוכל. פסוק. אוכל. אני הולך להביא אוכל. תביא גם לי קצת, כן? ספור. אני אראה מה אני אביא. יש לי הרבה לחם, אז אני אביא קצת לחם וקצת... אני אביא 8 לחם לך ולי טיפה תפוחי אדמה. רגע, אני אעשה משהו. רגע, חייב להיות לי פה לפחות משהו. לחזור לכיוון המדבר. יש שם גבעה שמישהו בנה בתור גבעה משלו כי היא שטוחה. אני מכין משהו, אני כבר אחזור. מה אתה מכין? אני מחמם לי טיפה דברים, אז יש לי כמה דברים לחמם, אז אין לי כוח שאחד מהם לא יתחמם. מישהו ניסה לבנות בית מאידיוט. דביל. כאילו מה ניסה? בנה קירות. לא, זה מעץ. מקרשי עץ. אני מודד שפה עברית.
אני לא מוסלמי ערבי. טוב, אני מחמם לי טיפה דברים במחסן שלי. לא מאוד קריפר. וואו, אני לא איזה מגניב, יש לו פה מלא דברים שאפשר להפוס. יאללה, ביקשתי. אוי שיט. רגע, אני במקום, שנייה, אוקיי. חכי, עוד לא. עבוד. עכשיו, למה זה לא אני אכתוב לך את הפקודה בצ'אט. אמור להיות? הנה הנקודה. כתבתי אותה. נו, יש לי אותה, אין לי פה אי. אתה מסתכל? רגע, הם רואים את הסקייפ כאילו באמצע צילום? לא, נראה לך, זה בסקייפ של המחשב הנייד. רגע, יש שם מנהרה, לאיפה אתה הולך? זה מנהרה. שיט. או שלא, לא, זה לא מנהרה. רגע, יש לי גרזן. לא, אין לי. לי יש, אבל... הנה, כאן יש מנהרה. כיוון השני... ראיתי את המנהרה הזאת. איפה? איזה אוכל... אני מטומטם. למה? שכחתי את האוכל בתיבה. עצרנו את זה ועוד שניה נחזור. עזרנו. מצטער אם יש כמה בעיות שנכנסים לחדר, זה לא יותר. כן, טיפה בעיות, כי כאילו זה לא הטיימינג הכי מושלם. כי כאילו אנחנו טיפה יותר עסוקים, כי זה היום האחרון אנחנו מחר, כן. לצערנו. מחר לצערנו חברים בבית ספר, אנחנו באותה כיתה תחת שלושתנו אז כאילו אם אני הוא יערוך, אני לא כל כך טוב עם הקונוטציה, הוא עורך את זה, אני פשוט מצלם עם פרפס. בעצם מתי שיהיה בית ספר זה גם קצת יעזור לערוץ, כי הוא יוכל להביא לי את הקובץ עריכה, ואז אני אוכל... נפלתי, שיט. הקובץ כאילו צילום, משהו צילם. נראה לי זה מספיק סרטון ראשון. אפשר להגיד. רק בוא נגיד... לא דיברנו בכלל על הערוץ. כן, אני דיברתי קצת בהתחלה, אז בוא נזכיר כמה דברים ונדבר על איזה סדרות שיהיו ועל מה אנחנו במיוחד עושים. אז אנחנו במיוחד משחקים גיימינג. קצת סטאפים של אחד של השני וקצת סיקורים, טיפה ממש, לא הרבה. הגיימינג זה של מיינקראפט, של GTA, של כל מיני. ואני חושב על אולי להעלות סדרה או כמה באנגלית. כן, אורי יעלה את הדברים שלו. בעצם גם למיינקראפט אמור להיות מלא דברים, נגיד כל מיני סדרות של מודים, בטח שבהתחלה יש סרטון של איך להוריד מודים, אבל כל מיני סדרות של מודים. מדריכים. וכן, מדריכי מודים, ואנחנו ננסה לעשות במיוחד תל שאנשים אחרים לא עושים. יש הרבה מודים שאנחנו מכירים שהרבה יוטיוברים ישראלים בכלל לא עושים עליהם. אנחנו לא עושים עוד. הדר כרגע באמצע ליצור טקסטורה, אז יכול להיות שם. כן, ואורי. אז כל מיני כאלה. חוזר לו פה בלוקים במערה הזאת. יהיה לנו סדרת מפות, בעצם יהיה לנו סדרת הישרדות, ויש גם סדרת הישרדות במודים. ואם אתם מכירים עוד סדרות כאלה, אל תגידו שחיכינו, אנחנו לא חיכינו. מאז שהתחלנו לחשוב על הערוץ בכלל התחלנו עם זה, אבל עד שהתחלנו לצלם, זה כבר סרטון שישי בעצם שאנחנו מצלמים, אבל כל פעם הסרטון נהרס איכשהו, או שלא רואים כלום, או שהאיכות לא טובה, או שאנחנו לא יודעים איפה הסרטון, או כל מיני כאלה. זה בכללי לא יקרה, האיכות הלא טובה, אנחנו לא ידענו, זה שלא רואים, אני לפחות כאילו, אז זה היה בפעם אחת שאני צילמתי, האמת שזה גם היה אתמול, אבל לא ידענו על זה עדיין, כאילו, לרוב זה היה פשוט, זה לא ראו, ולרוב שאני מצלם ככה, אז כן רואים, אז זה היה קצת מוזר לי, אז עשינו אחר אל תראו גם אתה, הורדת לי חצי לב.
אני הרבצתי לך עם תפוח אדמה. קיצר, סדרה ב-GTA אני גם מקווה, אנחנו עדיין לא התחלנו, יכול להיות שאורי יתחיל בזמן הקרוב, כי לא יש לה פלייסטיישן, אבל אני רוצה להתחיל עם GTA למחשב. אין לי עוד פלייסטיישן, כמובן. כן. אנחנו שבועיים האחרונים, כאילו, היום אני הולך לאנשהו לעשות סידורים אחרונים לפני החזרה לבית ספר, ואז כאילו יכול להיות שאני אפילו אקנה שם את האקסבוקס. אקסבוקס או פלייסטיישן, משחקים כאלה זה אורי יותר, אני פחות. אקסבוקס זה יכול להיות לאב. אדר יעשה סדרת פארקור, שאני לא בדיוק יודע עדיין מה הוא יעשה, אבל שנתחיל אתם תראו. איזה באסה, טוב, אני חוזר הביתה, תעשה לי TPA. לא, אני פשוט אחזור הבית שלי. מי שמכיר את השארת על דרך אגב, אם הוא מכיר, אין לי בעיה שיבוא לחצוב במים, אבל שלא יהרוס דברים. כן, ה-IP יהיה בדיסקריפשן, נכון רועי? כן, כן, מה שלא גילים לדר, כי הוא ממש לא רוצה. אנחנו די מטיילים פה בכל מיני מקומות. אבל שלי מוכנים. די, אם אתם לא יודעים, אי אפשר להיכנס. תודה רבה על הפוטטו, בישלתי את כולם. דרך אגב, כל כללה או משהו כזה שישלחו, אנחנו נעשה בן מהערוץ. אנחנו נעשה, שנייה רגע אורי, כל כללה או דברים כאלה שישלחו לפה, נעשה עליהם, נעשה למי ששולח פעם שלישית שהוא ישלח, יקבל בן ולא בצחוק, לכל אלה שחושבים שזה בצחוק. רגע, מה אמרת? שכל מי שיקלל ויקלל הרבה יקבל בן מהערוץ, יקלל אותנו. אין לי בעיה שתגידו שהסרטון לא טוב, או שתגידו שכדאי לשפר משהו, את זה תגידו בכיף, אני גם בעד. אבל לקלל זה כבר לא ברמה. אבל כן, לקלל זה לא אצלנו בערוץ, ומי שיקלל יקבל. אנחנו לא כל כך מבוגרים שיכולים לספוג את זה, זה באמת פוגע. לא רק פוגע, גם באמת מי שזה, ואלה שמכירים אותנו, ואני מאמין שיש לפחות 2 כאלה שיצפו, לפחות מקווה, פרטים ולגלות פרטים וכאלה, וכל מיני דברים כאלה. אנחנו גם נשחק עם סאבים, שכחנו להזכיר. כן, כמובן נשחק עם סאבים, וגם והסקין שאתם ראיתם אותי איתו בפרק הזה, זה לא הסקין הקבוע שלי? זה לא הסקין הקבוע שלו, אנחנו כרגע גם לאב קונה מיינקראפט מקורי. דרך אגב, עוד משחקים שיהיו איזה פארמינג סימולטור, שעדיין לא ראיתי מישהו שיוצא עליו בישראל, ואני מצטער על זה. אז עוד משחק שיהיה איזה פארמינג סימולטור, ולאב גם אותו יקנה, ואנחנו מנסים כמה שיותר לעשות כמה שיותר דברים. זה אומר שיהיה הרבה דברים, יהיה כל מיני משחקים, אם זה משחקים לא מוכרים, ואם זה משחקים שאנחנו פיתחנו, ואם זה משחקי אימה ומשחקים כאלה, ואני מנסה לקנות כמה שיותר דברים, בשביל, כאילו, מה זה לקנות כמה שיותר דברים? לקנות אם צריך מיקרופון, ואם צריך אוזניות, ואם צריך, אני רוצה לקנות שנה הבאה מחשב, ונראה. איך שיהיה. אז נראה לי שנגמר, אורי בוא למרפסת שלי. רגע, אני אשים כמה דברים בצ'סטים שלי ואני... פתח לי לך את הדלת, בוא. תשאיר אותה פתוחה, אני שנייה בה. ועוד פעם, אני חוזר על זה, כללות וגילוי פרטים שלנו, של איפה אנחנו גרים, של... אין לי בעיה שתגלו שאנחנו באותו הבית ספר, הנה, הרגע אמרתי את זה, אבל... איפה אנחנו גרים ודברים כאלה לא מתקבל כל כך. אנחנו ננסה להעלות סרטון אחד לפחות פעם בשבוע. אם זה לא ילך, תדעו שזה בגלל שאנחנו עכשיו בתקופה של... נתחיל בתחילת שנה הזאת לעשות תקופה של הרבה פעילויות והרבה דברים. ויהיה לנו הרבה דברים, כי אנחנו מסיימים אחר יסודי. רועי, כדאי שנסיים מהר, כי נראה לי המשפחה שלי כבר פה ולא בא לי עוד רעשים. כן, אז... אורי בוא למרפסת ונסיים. שם פה את כל הזבל בצ'סט. אז ננסה להעלות הצעות למשחקים וכל מיני כאלה, אני מאוד רוצה. הצעות פתוחות, אתם יכולים...
רועי, אני אעשה את הסוף? לא, בוא, על המרפסת, איפה שהתחלנו. רגע, זה המים. תוריד את הארמור. לא, אוקיי. שיט, אין לי מקום. מה אפשר לזרוק? את זה אפשר לזרוק. רק תביא לי את זה שזה לא יפריע פה. אוקיי, יורי בולה לידי. אני זורק פה את הדברים האלה. קשה לי כי אני 1,500. שיפט כן, גם אני 1,500. אז מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם, רגע, אנחנו בשרת. דיימונד קראפט. אוקיי. מקווים שנהנתם מהסרטון. תחפשו במיינר ורועי 1299 ודקול מיינר. אם אתם רוצים לבוא לכפר שלנו, תעשו אלינו כפר שלנו, כמו שאתם... כן, אין לנו בעיה שתבואו. או אוהבים את הערוץ שלנו. אין לנו בעיה שתבואו, כמו שאתם רואים. אנחנו ליד כפר די גדול. אם נהנתם מהסרטון, בבקשה תנו לייק, סאב, קומנט. אם אתם רוצים עוד סרטונים של השרת הנפלא הזה, תגיבו, מה אתם רוצים לראות, איזה סדרות. ואנחנו נראה אתכם בפעם הבאה. יאללה, ביי. ביי.